Hello, and welcome to Israel Social TV's English Language Social Order Edition. We open this edition with a few words on the kidnapping of three Israeli yeshiva students. Denying freedom to a child is a terrible act, as is involving children in armed conflicts. There is such a broad consensus on this that Israel and 190 other countries have signed the International Convention on the Rights of the Child. Despite some calls by Israelis to seek UN assistance in releasing the students, we suggest Israel also look inward at its own treatment of Palestinian minors in the West Bank, Gaza, and East Jerusalem. For example, in 2013 alone, 350 minors from the East Jerusalem neighborhood of Silwan were arrested. To these families, whose children are often taken from their beds at night with no explanation, the experience is similar. Israel is creating the conditions for a terrible reality and cannot wash its hands fully of the consequences. No matter how you look at it, there is no justification for kidnapping children, and we hope for their speedy and safe return to their grieving, sleepless families. It is no secret that the Israeli media is dominated by males, and yet on Channel 1's main Friday newscast, Yoman, they took gender exclusion one large step further, on the glass ceiling in Israeli television, in the following report. הפרשה הגברית שלא יורדת מהכותרות. אמיר בר שלום, יש לך גם כותרת מהפרשה? בדיוק, כן. בהמשך של פרשת אשכנזי, השבוע נחקר הממונה על הביטחון ומערכת הביטחון. על המועמדות לנשיא. הפרשן מדווח על המועמדים הגברים. בועז שפירא, ערב טוב. שלום, שלום. כתבנו לענייני מפלגות, אז מה קורה בעולם הנשיאות? אז לפני שבוע בזמן הזה היה לנו את סילבן שלום, במהלך השבוע היה לנו דוד לוי. לראש הממשלה בעת הזו אין מועמד משלו. המועמד לנשיאות, פרופסור דן שכטמן, הוזמן לאולפן. איילה חסון מצטדקת. הזמנו את כל המתמודדים לנשיאות. הפוליטיקאים הם עסוקים בארוחות השבת, הגברת דורנר אמרה שהיא עייפה מאוד. רמז לכך שאם היא כבר עייפה במרוץ, מי יודע איך היא תעמוד בתפקיד הרם. הפרשן לענייני חוץ יספר לנו על עוד גברים. גם אני בענייני נשיאות, אבל נשיאות של אוקראינה ורוסיה. על פוטין וממשלתו ועל החבירה למנהיג של סין והשפעתם יחד על אירופה. לפרשן עודד שחר יש כותרות, גם הן, על גברים. שתי כותרות, קודם כל, לפיד מפרסם הודעה ואומר, אין לנו דבר נגד הלוחמים. אם לרגע נדמה שמוצאו הפרשנים הפוליטיים בערוץ, אז הנה הגענו לפרשנים המיובאים, ברשת ב'. שלום חנן קריסטל. ערב טוב, איילה. התנועה לעצירת ריבלין בהנהגת ראש הממשלה ושר החוץ. עד כאן ההקדמה. נושאי המגזין לא מבטיחים שינוי. אלה הנושאים והכתבות ביומן הערב, הנה. על ביקור האפיפיור, הכתב ריאד עלי והמרואיין המרכזי בכתבה, כולם גברים. הכתב זיו רייף, על האמן אליעזר בוצר. אני הזוי קיצוני, פנאט משיחי, תלוש כוחני, נטול תקווה. הכתב אלון שרביט, איך לא, על האוהדים השרופים של מכבי תל אביב. אלון שרביט עם השרופים שבאוהדים. ויאללה מכבי! גם בחדשות הקשות, הדיווח הוא על גברים. תחילה לחדשות היום. ראש הממשלה בנימין נתניהו אומר כי הרעיון... חוסל ראש ארגון הטרור במצרים האחראי בין השאר לירי רקטות עליהם. שר האוצר יאיר לפיד מנסה להרגיע את הרוחות במלחמה על תקציב הביטחון שהפכה. בתאילנד, יום לאחר ההפיכה הצבאית, החונטה מנסה להחזיר את החיים למסלולם. נשיא רוסיה, ולדימיר פוטין, אומר היום שהמשבר באוקראינה התפתח למלחמת אחים של ממש. לקינוח החדשות הקשות, אפשר להתנחם סוף סוף באישה. סופרת יהודית הנדל, כלת פרס ישראל, הלכה לעולמה בתל אביב, בת 93. הנדל כתבה על חיי חיילים בעת מלחמה. עד שכבר יש אישה במהדורה של הערוץ הראשון, מדובר באישה שנפטרה. לא צריך להתאמץ לראיין אותה, מביאים לנו אותה מהארכיון, בכתבה שאיך לא, הוכנה על ידי במאי גבר. הפינה הנשית במהדורה שמורה לאימהות עובדות. כתבתה של יפעת גליק שיצאה לחופשת לידה ועוסקת בתסכול של האימהות בחזרתן לעולם העבודה. עולם שהוא כמובן בשליטת המעסיקים הגברים. יש לי בבניין שש אימהות שביחד אנחנו הולכות לחתום בלשכה. איילה חסון על תקן גולדה מאיר מספרת לנו על הקושי של האימהות הטריות. יפעת גליק על דלת הזכוכית הנטרקת פעם אחר פעם בפני האימהות הטריות. כאן ובפינת התחזית תוכלו לראות נשים. שום דבר שמשפיע על החיים שלנו, שום דבר שמשפיע על המציאות בישראל. To paraphrase African-American author, feminist, and social activist Bell Hooks, advocates of feminist politics know most people do not understand sexism, or if they do, they think it is not a problem. Their misunderstanding of feminist politics reflects the reality that most folks learn about feminism from patriarchal mass media.
thank you, Channel One, for providing such an excellent example of this problem. What do you think about the claim that Israelis should not talk about the occupation or wash dirty laundry in public? This month, Breaking the Silence celebrated their 10th anniversary while marking 47 years of the occupation since 1967 with public readings from a selection of the nearly 1,000 IDF soldier testimonies the group has collected in the past decade. הרגשתי דרך המכנסיים שלו מחלחל לו שהוא השתין מפחד והוא בוכה, שוכב ככה בין שני חיילים בתוך ג'יפ. אחרי 10 קילומטר מהכפר עצרנו את הג'יפ והוא יצא החוצה, בא מאחורה, משך את הילד, זרק אותו לצידי הכביש, בוכה. אם יש כביסה מלוכלכת, כדאי לחבס אותה כדי שהיא תהפוך לנקייה. זאת אומרת, יש פה איזשהו עניין, א' של מירוק המצפון הפנימי שלנו, וב' הסתכלות נכוחה על המציאות. אם נתעלם, זה לא ייעלם. מקווה מאוד שכל אירוע כזה עוזר לנו יותר להפסיק לטמון את הראש בחול. אני לא רואה בזה כיבוס הכביסה המלוכלכת בחוץ, פשוט בגלל שהם עושים את זה בפנים. זאת אומרת, הם פונים אלינו, הם לא פונים אל הקהילה הבינלאומית לצורך העניין. אני חושב שבעתיד, כשנבוא להסדר, אז אנחנו נסתכל מאוד שונה על הפעילות שלהם כיום. וכן, בהחלט, חד משמעית, שהם אנשים אמיצים. וכשאני רוצה לנער את החברה שבה אני חיה, וזה החברה שהכי חשוב לי, ועם הדרך שלי לעשות את זה, זה גם לנער קצת את חול ושנערו את החברה שבה אני חיה, אני אעשה את זה. הסכסוך הישראלי-פלסטיני הוא לא עניין פנימי ישראלי, והעולם צריך לשמוע, העולם צריך לדעת וגם להביע את דעתו בנושא. זה מחזק את החוסן של החברה, והביקורת הזו היא ביקורת בונה. ביקורת בכדי שנשיג חברה מתוקנת שבה צלם האדם הוא שיוביל אותנו בהתנהלותנו. אני חושבת שרוב הציבור הישראלי נורא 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 מתאמץ לא לדעת, נורא לא רוצה לדעת, וקל לו לא לדעת, כי רוב התקשורת מעדיפה לא להתעסק בזה. זה אולי חלק מהפרדוקס כאן, כי להבדיל ממדינות שהיה בהן הגבלות על חופש העיתונות וחוסר מידע. פה, אם רוצים את המידע, הוא נמצא בעדויות, בדוחות, ואני חושב שהאתגר זה לפרוץ איזה מחסום כזה אידיאולוגי שבו אנשים יודעים ומכחישים בו זמנית. אם ניקח את המטאפורה של מחפשים כביסה בפומבי, פחות יוצאת נקייה. לעומת זאת, להשאיר אותה מלוכלכת במחשכים, פטריות גדלות, עובש גדל, הרבה דברים רעים קורים. אין דבר מחטא יותר מאשר אור של שמש. צריך לדבר על זה, צריך לשקף את זה, צריך להטריע, וצריך כבר לסיים עם הכיבוש הזה. The events of the last few days have shown us that, unfortunately, this public action by Breaking the Silence will probably not be their last. Last week, thousands of Israelis and internationals flocked to Tel Aviv to participate in the annual Gay Pride March. To promote the march, Facebook groups and advertisements used photographs to showcase gay life in the city that depicted young, mostly naked men. In years past, we have covered pinkwashing and other aspects of the parade, and this year we attended Pride to ask the older marchers, how is it to grow up in a community that puts youth on a pedestal? אתם מוכנים? Young man, there's no need to feel down. I said, young man. אני מאושר שאני חווה את הדבר הזה. זה התקדמות אדירה לישראל, לראות שיש כזה מצעד פה בישראל, כי אנחנו בעצם מדינה די דתית. אז לא חשבו על הדברים האלה, אבל אני בתוכי, אני הייתי כבר אז אדם חופשי מאוד, ונפגשתי עם אנשים בארץ שהם אנשים חופשיים, וזה היה רק אך טבעי שזה בסופו של דבר זה יקרה. הבן שלי התבגר בגלל התמיכה של ההורים והסביבה שלנו, התבגר יפה, התבגר היום בן 23, היה לו הרבה יותר קל. כשיש תמיכה, הדברים נראים אחרת, הרבה יותר פשוט וקל. זה תחושה קשה, כי בכלל להיות הומו ערבי ממזרח ירושלים, אז זה תחושה קשה, זה מסוכן. הרוב של הקהילה הערבייה הגאה היא מוסתרת, והם לא מדברים על זה, כי רוב האנשים היה מקרים לאתר את דמם. כיף בלתי רגיל שיש לנו יום כזה, אנחנו יצאנו מהארון, נפלא, חופש, אהבה, הכל בוורוד, הכל בצבעים, אין יותר טוב מזה.
בעיניי כל החברה שלנו מקדשת את הנעורים, זה לא עניין רק של הקהילה של הגייז, ולהתבגר זה טוב אם אתה שלם עם עצמך, זה לא קשור בין כמה אתה. אני חושבת שאין מספיק הערכה לאנשים מבוגרים, אנשים בעלי יותר ניסיון מאיתנו וצברו הרבה ידע בחיים שלהם, ואני חושבת שהם לא מספיק מוערכים, וזה ממש עצוב. אני חושבת שצריך לתת להם יותר מקום, יותר לכבד אותם, לעשות יותר פעילויות בשבילם. אני חושבת שאלפא זה מאוד חשוב, ולהנחיל לדורות הבאים יותר מודעות מה שלא היו בשנים קודמות, ואני חושבת שזה מאוד חשוב וכדאי להמשיך כדי שלא יהיו מצבים כמו שעד עכשיו 2014 יש מצבים שאנשים עדיין לא יודעים אפילו מה זה קוקסינלית, מה זה טרנסית, מה זה כל מיני דברים, ושעד היום אנשים נתקלים בהם. אז אני מאוד חושבת שזה להמשך הדורות שהם מאוד חשוב מאוד. שמים יותר מדי דגש על החיצוניות, על המראה, על איך שאתה, ואני חושב שיותר חשוב להתעסק במה שנמצא בפנים, וזהו, שכולנו בני אדם, ופחות להתעסק בנושא הזה, ויותר להתעסק במה שבאמת חשוב בחיים. בפנים ומאחור, זאת זכותי שלי לבחור! בפנים ומאחור! להתבגר בקהילה הלהט"בית זה די נורא, יש הרבה אפקטים מאוד מאוד קשים של אידיאל היופי, של אנשים שמרגישים שהם בשוק בשר, ובעיקר זה מסיט את תשומת לב משוויון ערך האדם, משוויון בין אנשים. אני אומרת שזה לא בושה להיות גאה, וכל בן אדם שהוא כזה הוא לא צריך להתבייש בעצמו, גם כשהוא מבוגר. עוד 30 שנה אני אבוא ואחגוג פה בדיוק כמו עכשיו וכל החיים. The LGBTQ community in Israel has made great strides in recent years, but more work is needed to advance legal rights, marriage equality, and ease restrictions on adoption. More than these rights, the gay community must also look inward to address internal inequality by raising the status of transgendered people, lesbians, and other disaffected groups. And now for something else. The debate over the definition of the Jewish identity of Israel has raged internationally and domestically. Israel Social TV investigates the formation of the Jewish Identity Administration, tasked with strengthening Israeli Jews' Jewish identity, but given to Naftali Bennett's Jewish Home Party. So far, the agenda has been to push only one type of Jewish identity, national religious. החלטת הממשלה לחזק את הערכים היהודיים ולטפח את הזהות היהודית של האזרחים החילוניים בישראל עשויה הייתה להיות רעיון לא רע בכלל. אילולי המנהלת לזהות יהודית שהקים המשרד לשירותי דת בתקציב של 14 מיליון שקלים, מסתמנת כמכוונת לחיזוקה של זהות יהודית מסוג מסוים, דתית-לאומית. המנהלת לזהות יהודית היא קנדל פוליטי ששולם לבית היהודי תמורת תמיכתם בקואליציה, והוא חלק מן ההסכם הקואליציוני. כלומר, אין לו שום הצדקה עניינית, והוא ממוקם במשרד לשירותי דת משום שהבית היהודי שולטת במשרד לשירותי דת. מפתיע שהמנהלת שמטרתה חינוכית הוקמה דווקא במשרד לשירותי דת ולא במשרדי החינוך או התרבות. אנחנו נותני שירות בכל הנושא הזה של תוכן יהודי. הייתה לנו גם פגישה עם רונסקי, אבל עוד אין שיתוף ברמת הפעילות. עוד לא ראינו שהמנהלת משתמשת בשירותים של אלול. משרד לשירותי דת בחר בכוונת מכוון בארגונים אורתודוקסיים. אם המשרד לשירותי דת היה מבין את הצורך בפלורליזם יהודי בישראל, היה תורח וכולל ארגונים חילוניים וארגונים רפורמיים וקונסרבטיביים. הלל ישראל מטרתו לחזק זהות יהודית בקרב סטודנטים ישראלים, והכלי המרכזי לעשות את זה באמצעות חשיפה שלהם לחיים יהודים בחול. מאחר והיהדות שהם מכירים פה, בארץ, היא מאוד מוגבלת. היא בעיקר יהדות דתית. וכל מי שלא דתי, מוצא ביהדות, היהדות מעוררת אצלו אנטגוניזם, כי הוא רואה אותה כדת, וברגע שהוא רואה בה כדת, הוא גם באותה איבחה הופך אותה ללא רלוונטית עבורו. הרב אביחי רונצקי, מי שעומד בראש המנהלת, כבר סגר הסכמים להפעלת התוכנית במספר בתי ספר חילוניים, כשהוא מתחרה בתוכנית המקבילה לחיזוק הזהות היהודית של משרד החינוך. על פי דבריו, המנהלת בראשותו היא אלטרנטיבה דתית יותר לזו הפלורליסטית של משרד החינוך. יש פה מנהלת זהות אורתודוקסית שעושה אינדוקטרינציה פוליטית בתוך בתי ספר. תאר לעצמך איזה חינוך נפלא לזהות יהודית היה, אם התוכן של הפעילות
של הפרויקטים שעליהם מדובר היה נועד לחזק, להנחיל את תפיסת הצדק, השלום והשוויון לאור חזונם של נביאי ישראל. רק יהדות שהיא מתעדכנת עם הזמן ומבינה שבעולם של ימינו יש צורך בשוויון מעמד האישה, יש צורך בסובלנות כלפי לא יהודים, יש צורך להאיר את האור של הצדק החברתי שהוא מרכזי במורשת היהדות, זו היהדות שתמשוך את החילונים. חידוש המרכז הרפורמי לדת ומדינה והתנועה המסורתית מאיימים לעתור לבגץ נגד אופייה האורתודוקסי של המנהלת לזהות יהודית. במידה ולא תימצא הנוסחה, לשלב במנהלת עמותות בעלות גישה פלורליסטית. The Jewish People Policy Institute of the Jewish Agency recently released a special report titled Jewish and Democratic Perspectives from World Jewry. They found that American Jews overwhelmingly see democratic values as Jewish values and are very critical of Israel's current stance towards reform and conservative Jews, which make up the overwhelming majority of American Jews, as articulated by Rabbi Uri Regev in the piece. This has been the English language edition of The Social Order. See you next time.